האם את חושבת שאמרה או פוסט שתומך למשל במחבל מג'נין או המחבל מה שהם עשו בחדרה בירי, מבחינתך להביע תמיכה במחבל כזה זה לגיטימי? אני אומרת, יש פה חוק. רגע, זה לגיטימי או שזה לא לגיטימי? אני מדבר, אני חושבת שיש מערכת משפט במדינה. לא, תנו לו לענות, אל תעני בשבילה. היי, אל תדבר, אל תענה. תוציאי את יוסף בבקשה לשתי דקות רגיעה. אני לא יודעת מה הוא אומר. אתה בן אדם לא מעניין. אתה ביקשתי, ביקשתי. תקראו לפלסטיני ירו, עזבי. יוסף, אני מעלה לך את זה. הוא רוצה את השואו הזה. אני מעלה לך את זה לחמש דקות. קיבל עכשיו וידאו להפיץ. אתה תסתום. תסתום. תצאי בבקשה. תסתום ותצא. תסתום ותצא. תודה, להוציא. תסתום. לך מפה. שקט. שכל הפלסטינים יסירו את תעודת הזהות הישראלית שלהם. יש לכם תעודת זהות ישראלית עם הגן? לא, הוא תוקף אותה. מה אתה מחכה להוציא אותו? המשמר! חברים, יוסף, אני לא צריכה פה, חברים, תצא מפה! לך מפה! ימנים! אני מבקשת, אף אחד כאן לא צריך עזרה, ובטח שאני לא צריכה עזרה. תודה רבה לכולם. כאשר יהודי ימני זו זכותו להחזיק בדעות, אבל כשערבי מתנהג ככה זה משת"פ. עאידה, שנייה, אני בוגד בעמו. הוא ישראלי! אני מבקשת! תראו מי מגן עליו! כל הכבוד! חיית! רואים! עאידה, אני מבקשת. ערבי ישראלי שגאה בארצו. היי, אני מבקשת. עאידה. על משת"פים תולים, איך אפשר להגיד דבר כזה? חבר'ה, תודה על העזרה. אתם סתם טוחנים מים, זה לא יעזור, אוקיי?